ומתנדנדים ברוח. פשוט קסם. הצמח הכי אהוב עליי. כן, זה גם בגלל שזה מבשר את הסתיו. ואת ראש השנה. כבר הסתיו עכשיו. לא צריכה סיבה להיות עצובה. זכר התקופה עוזר לי להצביע תמיד את יפה. לא אמרו לי אז שקרבות הם עבודים. מיד משהו. לא הייתה לי אז אתה לא יודע סיבה לנדודים. והולך בגללי הכל נראה אותו דבר. אני רוצה לדבר בינתיים על... ובאת הזה לקורס סלילה, נו, בסוף הוא לא עשה את זה גם. חלק, מקלות? מה זה עורק את השיער? בטח לא. רונן גם יפה זה בעיניים שלך. שואלים אותי ביקורת הגבולות, למה באתי שוב וכמה מזוותות. ראו את סימני היופי, ראיתי אותו. אז הוא אומר, הייתה לי אהבה שהייתי צעיר ולא הצלחתי, כאילו אני. שטוי, אתה לא קונה. אני, הוא התכוון שאותי, בגלל שהוא... ולא הצלחתי להתגבר. חרת, בסדר? נו, בסדר. אז מה הברירה הטבעית? ככה זה עובד, לא? ימינה, תזרי לו ליפול. זה יונצח לדיראון עולם. היא לא רוצה. דיבר בשקט, הייתי צריכה עם הסאונד להתעסק. אתה יודע שגם גלי אחר. כן, זה מנחה ראשון שלך.